יבוא מעז דף חוב ב'. אנחנו מתחילים שורה שביעית מלמעלה. תני דבי רב חיה. בברייתא של רב חיה כתוב כך. עוד כמה נשים שאסורות באיסור שנייה מדרבנן, כתוספת על הברייתא שלמדנו בדף הקודם, שם קראנו 8 שניות. כאן רב חיה מוסיף עוד 6. שלישי שבבנוי ושבביתו. היינו, הבת של בן בנו, או הבת של בן ביתו. זאת אומרת, דור שלישי, בנו, בן בנו, והבת שלו. או אותו דבר, השלישי שבבן אשתו, ושבבת אשתו, הבת של בן בן אשתו, או הבת של בן בת אשתו. אז ארבעת הנשים האלה שניות, הן אסורות מדרבנן. עד עכשיו הוא דיבר על דורות למטה, עכשיו הוא מדבר על דורות למעלה. רביעי שבחמיו ושבחמותו. מה זה רביעי שבחמיו ושבחמותו? היינו, אשתו זה אחד, חמיו או חמותו. אז אנחנו נגיד הם חמיו או הם חמותו, הם דור רביעי. אם נספור גם את אשתו, הם אסורות מדרבנן כשניות. אז סך הכל רב חיה הוסיף כאן 6 נשים. אמר לו רבין אל רב אשי, מה ישנה למעלה, שכשהוא מחשב לכיוון מעלה, לכיוון חמותו, זה ככה שיבלה לאשתו. אשתו נספרת גם כן בין הדורות, וזה לכן עכשיו דור רביעי. ומה ישנה למטה, שהוא מדבר על הבנים שלו או של אשתו, זה לא ככה שיבלה לאשתו. עונה הגמרא, למעלה די איסורה באה מכוח אשתו, די איסורה מכוח אשתו קהתי, חשיב לה בדורות. למטה די איסורה לאו מכוח אשתו קהתי, אלא מזה שזה בנו, לא ככה חשיב לה. שאת הגמרא, והבן אשתו ובת אשתו, די איסורה מכוח אשתו קהתי, ולא חשיב לה. תרץ את הגמרא, אתה צודק. אבל הילי דתנה שלושה דורות למטה דידי, ולא חשבה, הוא לא חישב את אשתו בדורות, כיוון שהאיסור מתחיל ממנו, אז גם תעננה מג' דורות למטה דידה ולא חשוב. אמר לו רבה של רב קנה, שניות דבי רב חיה, הדור הרביעי למעלה או השלישי למטה, יש להם הפסק או אין להם הפסק? האם גם האמא של אותו דור גם תהיה אסורה? או הבת של אותו דור גם תהיה אסורה? או לא? תושמד אומר רב, ארבע אנשים יש להם הפסק. אז מה רב אמר? רק ארבע ותו לא? משמע שכל שאר השניות אין להם הפסק? עונה הגמרא, זה לא ראיה. דילמקי כאמר רב להאי מתניתא, כשהוא דיבר על אותה ברייתא שמונה שם 8 שניות, אז מתוכם ארבע אין להם הפסק. אבל מתוך הברייתא שרב חיה הוא לא דיבר, אולי גם להם יש הפסק. תושמע, רב חיה אמר שלישי הוא רביעי, שלישי למטה ורביעי למעלה. שלישי הוא רביעי אין, תפי לא, עונה הגמרא זה לא דיוק, דילמה משלישי ואילך, מרביעי ואילך. אז הגמרא לא מכריע. אומר לי, במחבר כתוב אין להם הפסק, ולרמב"ם יש להם הפסק. אומר לי רוב אל הרב נחמן, חזימה, היי מרבנן, דעושה ממערובה ואומר. אותו רב אחד הגיע מארץ ישראל ואמר, שבאו במערובה, במערובה הסתפקו. גזרו שניות בגרים או לא? כל גר שמתגייר, נראה בהמשך, הוא קטן שנולד דם. בדין תורה מותר לו להתחתן עם כל הקרובים שלו. אלא מה? נראה להלן שאסרו עליו להתחתן עם הקרובות שלו ממש. מה יהיה הדין בשניות? במעגל היותר רחב, שבישראל הם אסורות מדרבנן, האם אסרו על גר או לא? גזרו שניות בגרים או לא גזרו שניות בגרים? כך הסתפקו בארץ ישראל. אמר לי, אז רב נחמן עונה לו, השתא, ומה הערבה גופה?
אילב שלא יאמרו, באים מקדושה חמורה לקדושה קלה, לא גזרו באו רבנן. שניות מבעיה. אז פה כתוב ככה, בעצם מדין תורה, הגר מותר באימו. למה רבונו באו וגזרו? לא בגלל קורבה, לטעם אחר. שלא יבואו ויגידו, עד היום כשהוא היה גוי היה אסור לו להתחתן עם אמא שלו. ופתאום שהוא נהיה יהודי, הוא ירד לקדושה יותר קלה? לכן גזרו. אבל בלא הטעם הזה לא היו גוזרים. אז מה פתאום לגזור על השניות? אומר רב נחמן, גרים, הועיל ועטו לידן, כבר דיברנו בנושא של גרים, נעימה בהו מילתא. נגיד בהם עוד דבר. אחין מן האם שהתגיירו, לא יעידו. לכתחילה שלא יעידו ביחד. כי זה ברור לאין כל שהם אחים מהאימא. זה ודאי האימא שלהם. זה יותר ניכר שהם אחים. ואם העידו עדותן עדות, אחים מן האב, מעידים לכתחילה. אין להם יחס. התורה הפקירה את היחס של הנוכרים. וקרבת אב אינה קורבה. המאמר אמר, אפילו אחים מן האם, נעמם מעידים לכתחילה. ומה ישנה מהראיות ששם באנו ואסרנו עליהם? עונה הגמרא, ערב עולה כהן מסורו. זה ניתן הלכה לאנשים הפשוטים, הם יכולים לטעות. אבל עדות בפני מי מעידים? לבית דין מסורה. אז לבית דין זה ברור, בית דין אף פעם לא יטעו. וגר שנתגייר כקטן שנולד דם. אומרת המשנה, מי שיש לו אח מכל מקום. אמרה תברר, מה החידוש פה מכל מקום? זו, הכוונה רק אח מאבא. מכל מקום הכוונה אפילו ממזר או משהו כזה. זוקק את אשת אחיו לאיבום. כמובן, אדם שמת בלי ילדים ואין לו שום אח, אשתו לא צריכה איבום. אבל אם יש לו אח, הוא מצריך איבום. ואחיו הוא לכל דבר. גמרא תפרט מה זה בא ללמד. חוץ ממי שיש לו אח מן השפחה, ומן העובדת כוכבים, אם אבא שלו בעל שפחה או על גויה, זה לא נקרא אח. דין שני, מי שיש לו בן מכל מקום, פותר אשת אביו מן האיבום. ואם הבן הזה מכה את אבא שלו, חייב על מכתו ועל קיללתו, הוא בנו לכל דבר. חוץ ממי שיש לו בן מן השפחה ומן עובדת כוכבים. שואלת הגמרא, מכל מקום נטוי מי? מה הריבוי שאתה אומר שיש לו אח מכל מקום? אומר רב יהודה, להטוי הממזר. אדם שיש לו אח ממזר, זה גם נחשב שיש לו אח, אשתו צריכה איבו. פשיטה, אחיבו. עונה הגמרא, מה הוא לתאם לאילף? אחווה, אחווה, מבני יעקב, הרי מאיפה לומדים את הדין אחים? מבני יעקב, שאחים מן האב קוראים אחים לגבי איבו. אז נגיד, מה להלן כשרים ולא פסולים, אפקן כשרים ולא פסולים, קומש מלא? שאתה אומר, למה באמת לא, ואם אוכל נעמה? עונה הגמרא, כיוון, די לעניין איבו מפטר נפטר, אם יש לאדם בן ממזר, הוא פותר את אשת אבא שלו מן האיבום. אז אותו דבר, האח הממזר, גם כן מזקה קנה מזקיק את אשת אחיו לאיבום. וזה עצמה, הגמרא תשאל עוד מעט מאיפה יודעים. ואוכיבו לכל דבר. ממזר הוא נחשב אח. למה הלכתה? ליורשו, שיכול לרשת אותו ולהתאמה לו. אם הוא כהן, כהן יכול ללכת להתאמה ולטפל בקבורת אחיו הממזר. שיטה אחיוו. עונה הגמרא עשה כדעת תוך המין הועיל וכתיב בפרשת הכהנים. כי אם לשעירו הקרוב אליו, ואמר מר שעירו זו אשתו, הוא כתיב לא יתאמה בעל בעמיו להיכלו, בעל אסור לו לתאמות לאשתו, נטמע או לא נטמע? זה מלמד, יש בעל שמתאמה, ויש בעל שאין מתאמה. הכיצד? מתאמה הוא לאשתו כשרה, כהן שנשוי לאישה כשרה, צריך להתאמות לה. אבל ואין מתאמר לאשתו פסולה. אז חילקנו בתומאס קויאני בין אשתו הכשרה לאשתו הפסולה. אז אולי אכן עם מתאמר הוא לאח קשו ואין מתאמר לאח פסול. קומה שמונו משנתנו שאוכיבו לכל דובו. שאתה אומר, ואין אוכן עם, למה באמת לא? עונה הגמרא, למה לאשתו הפסולה הוא לא יכול להתאמר בגלל שלאפוק קיימה? הוא אמור להוציא אותה. לכן הוא לא יכול להתאמר לה. אחה, אחיו הממזר, אחיו הוא לא אמור לסלק את זה שהוא אח שלו. חוץ ממי שיש לו אח מן השפחה או מן עובדת כוכבים, הייתה אימא.
אמר קרוא האישה וילדיה תהיה לאדוניה. היינו, שעבד עברי שהאדון שלו מסיא לו שברו קניניס, היא והילדים שלה לא מתייחסים אחרי אבא, אלא לאדוניה. מי שיש לו בן מכל מקום, פותר את אשת אביו מן היבום. מכל מקום להטויה, מה היה אמר? יודה להטויה ממזר. מה היא טיימה? פה כבר הגמרא לא שואלת פשיטה. כי כבר תמון פה מה שאנחנו יודעים ממקודם. תלמד באמת מאח ואח ובני יעקב, ותגיד שגם הבן לא פותר, וגם אם הוא אח הוא לא זוקק. עונה הגמרא דרום הקרוא הוא בן אין לו. מה זה אין לו? מה זה התוספת המילה הזאת? אין לו, יש במשמעות של עיין עליו. תעיין ותבדוק אם אין לו שום זרע. היינו אפילו אם מצאת משהו לא כל כך טוב. ממזר, גם כן פותר מן היבום. וחייב על מכתו. שאתה אומר, למה? למה בן הממזר חייב על מכתו? קרי כאן ונשיא בעמך לא טהור. אסור לקלל אדם, מפה למדים שאסור לקלל אדם מישראל, דווקא בעמך. מה זה בעמך? בעושה, מעשה עמך. אבל הוא אבא שלו עבריין. הוא עבר איסור קורס. עונה הגמרא, כן, אומר רב פינחס בשמי לרב פופה בחגיגה, שם בסוגיה של הגנבים שנכנסו לבית, בעושה תשובה. וכן אמר מדובר שאבא הזה עשה תשובה. מתפלט הגמרא, והי בעוד תשובה הוא? איך יכול לעשות תשובה? ותנן שמעון במנסיה אומר, משנה בחגיגה, איזה הוא מעוות לא יוכל לתקון, זה הבעל הערבה והוליד ממנה ממזר. עונה הגמרא, נכון, לתקון הוא לא יכול. אבל ההשתמיה עושה מעשה עמך הוא. אז אסור לבן הזה לקלל אותו ולהקוט אותו. תונו רבון, הבא על אחותו והיא בת אשת אביו. לפני שניכנס לסוגיה הנקדים, שבפרשת סרייס יש שני פסוקים. פסוק אחד כתוב, ערווה את אחותך, בת אביך או בת אמך. מולדת בית או מולדת חוץ, לא תגלה ערוותה. היינו שאסור לאדם לשאת את אחותך. מה זה אחותך? בת אביך, בת אמך. אם נשים למשמע פה, בין אם זה ביתו של אבי מנישואים, בין אם זה ביתו של אבי מאונס. תמיד יהיה אחותך. אחר כך כתוב עוד פסוק. ערוות בת אשת אביך, לא תגלה אחותך. מה זה עליו הנוסף הזה? בת אשת אביך. היינו שהיא ביתו של אביך מנישואים. אשת משמע שזה היה נישואים. והתורה אומרת, ערוות בת אשת אביך לא תגלה אחותך היא. שמה התורה אומרת אחותך היא? אז בוא נראה. תניה הבאה על אחותו והיא בת אשת אביו. זאת אומרת, אמא שלה נשואה לאביו. הייתה נשואה. חייב פעמיים. חייב משום אחותו וחייב משום אשת אביו, כי יש שני פסוקים. זה סברת חכמים. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אינו חייב אלא משום אחותו בלבד, ולא מפני בת אשת אביו. והגמרא מתחילה לבאר מה הוויכוח. מה הייתה? מה היו לרבונון אמרי? מי כדכתיב ערוות אחותך בת אביך או בת אמך? ערוות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא, למה לי? למה יש עוד פסוק? שמע מינה לך אבו משום אחותו ומשום בת אשת אביו שתי לוי. ורבי יוסי ברבי יהודה אמר, הוא אומר, כתוב איך כתוב בפסוק? אחותך היא. מה התורה מלמדת בתוספת שתי מילים האלה? משום אחותו אתה מחייבו, והיא אתה מחייבו משום בת אשת אביו. אז אם תשאל בשנה כתוב בת אשת אביך, עוד מעט הגמרא תשאל. ורבונון, היי אחותך היא מה יבדלי? תורה אומרת, ערוות בת אשת אביך, מולדת אביך, אחותך היא. למה היא מדגישה אחותך? היי אחותך היא מה יבדלי? עונה הגמרא, מבאי אלוהו לחייבו על אחותו בת אביו ובת אמו. זאת אומרת ככה, בפסוק הראשון מה היה כתוב? ערוות אחותך, בת אביך או בת אמך. אם היא אחותך מצד אחד אתה חייב. מה הדין אם היא אחותך משתי צדדים? גם בת אביך, גם בת אמך. בפסוק הקודם זה לא היה כתוב. פה התורה באה ואומרת,
אחותך היא, גם האחות משתי צדדים, גם נחשבת אחות לעניין איסור ביה. איסור ערבו. אם תשאל, מה פירוש? שמע צריכים פסוק, זה קל וחומר. התורה באה ללמד אותך, לומר שאין מזהירים מן הדין. אפילו שאתה כבר יודע שאחותך מצד אחד אתה חייב, וקל וחומר משתי הצדדים, עדיין זה לא נקרא לב של התוירו. לא מזהירים מקל וחומר. ורבי יסי ברבי יהודה, אם כן לכתוב רחמון, אחותך, פסיק, היא, למה לי? זה בא ללמד, לא, משום אחותך אתה מחייבו, והיא אתה מחייבו משום התשת אבי. ורבונו, מה יענו, מה התוספת שלה היא? אף אגב דקטיב אחותך, היא צריך למכתבי. למה? אם היה כתוב רק אחותך, הייתי אומר, שלא תאמר באלמה מזהירים מן הדין. בדרך כלל כן לומדים דברים מקל וחומר. אלא וחיתי מאחותך דכתב רחמון למה לי? שמע תורה צריכה להדגיש פה אחותך? לא נורא, מילתא דאתי בקל וחומר תרח וכתב לקרוא. יש פעמים שדברים שאפשר ללמוד בקל וחומר התורה כן תורחת וכותבת. לכן כתב רחמון היא לתת לך עוד הדגשה רק בגלל שאמרתי לך אז אתה חייב עליה, אבל בלא זה לא היית לומד את זה מקל וחומר ללמד אותך שלא עונשים מן הדין, שלא מזהירים מן הדין. ורבי יסי ברב יהודו, מה הוא עונה? אם כן, לכתב ברחמונו לאחותך היא בידך קרוא, שהתורה תכתוב באותו פסוק, ערוות בת אשת אביך, ערוות אחותך, בת אביך או בת אמך, אחותך היא, היינו שאתה חייב, אם היא אחותך משתי הצדדים. למה הייתה צריכה לכתוב את זה בפסוק של אשת אביך? ללמד שמצד אשת אביך לא חייבים. אז בכל אופן, רבי יסי ברבי יהודה, היי בתשת אביך, מה יעביד לי? אז נקרא פרקת התירוץ, והמשך הסוגיה תהיה בדף הבא. עונה הגמרא, מי בא אלי? מי שיש לו אישות לאביך הבא. איזה אחות אתה חייב שהיא באה מהולדה כזאת, מאישה כזאת, שאביך היכול היה להתחתן איתה? פרט לאחותו משפחה, או אחותו מעובדת כוכבים, שאין אישות לאביך הבא במקרה כזה, אחות כזאת לא נחשבת אחות. זה נקרא בת אשת אביך. עד כאן דף חוב ב'.